חמישי, 15 לאוגוסט. יוצאים לסשן שישי של ריסוסים, נקרא ריסוסיאדה. זה הדרך שלנו כרגע לבטא את הצעקה שלנו. אנחנו מרגישים שאנחנו יכולים לבטא את הקולות שהחליטו כן להישאר בו. חוזר הניגון שנסרה על הכתב, מבחינתנו זה 10 חודשים שהניגון הזה נמשך ונמשך ושום דבר לא משתנה, והוא מכתיב לנו את סדר היום מאוד גדול. זה החלום של פעם, לעבור את כל העיר בלי לעצור ברמזורים. שומרת לילה בעצם זה מי שאחראי שהילדים היו שנים בבתי הילדים, לשמור עליהם. אנחנו אחראיות פה על כל מי שנשאר בלילות, נשאר מאחור. היה לי פה סעודה אחי. למה אתם מבטאים אותנו? רגע, עכשיו אנחנו באים לקריית שמונה לתחנה. גם אם אני מביאה לך תעודת זהות. קודם כל תזדהו בפניי, בסדר? או להיות שגם אני אשחרר אתכם פה, בסדר? יאללה, 22:00, אף אחד בצומת הגומה. וזה מה שיש למשטרת ישראל לעשות. מבחינתי הגרפיטי הזה הוא דרך להראות שיש פה חיים. יש פה אנשים שהם יוצרים, שהם בונים, שהם עושים, שהם אוהבים, שהם אוהבים. יום שבת, יומיים אחרי המבצע שלנו, אחרי מטח כבד מאוד לאזור דרום העמק, שנקרא פגן בול. את חיי בשקט, לא רוצה מלחמות. וואו וואו וואו.